זה הבן הקטן של חבר מאוד טוב שלי. יוסי רק בן 7 והוא אחד הילדים הכי חכמים שאני מכיר. כל פעם שהייתי בא לחבר שלי לביקור, הוא עשה לי תרגיל מצחיק. הוא מבקש ממני 10 שקל. למה? כי לפעמים אני מביא לו סתם כי הוא מבקש יפה ומנצל את זה שהוא קטן וחמוד. אז יום אחד אמרתי לו, לא, אני לא אביא לך 10 שקל. הוא אמר אוקיי והלך. שבוע לאחר מכן אמרתי לו, תגיד, מה דעתך שאני אלמד אותך לעשות 10 שקל לבד? הוא אמר לי שהוא ישמח לדעת איך עושים את זה. אז אמרתי לו, תשמע, מה אם אני אגיד לך שאתה יכול ללכת ולשטוף את המדרגות של הבניין ואז לקבל 20 שקל? הוא התלהב מהרעיון ואמר שהוא ילך עכשיו לשטוף. אבל אז עצרתי אותו ואמרתי לו, ומה אם תלך גם לבניינים בכל השכונה ותשטוף אותם? אתה תוכל לעשות 20 שקל על כל בניין. הוא הסתכל אליי ואז אמר, וואו, זה הרבה כסף. אז אמרתי לו, זה לא הרבה כסף, כי אין לך מספיק זמן לעשות את זה, אבל רוצה לשמוע מה זה באמת הרבה כסף? קח 10 חברים שלך מהכיתה, תן לכל אחד מהם 10 שקל על זה שהוא שוטף חדר מדרגות של בניין, וקח אתה 20 שקל. כל אחד מהם ישטוף 10 חדרי מדרגות של בניינים ביום, וביחד זה יוצא 50 חדרי מדרגות. אתה תקבל 500 שקל רווח. יוסי הבין את הרעיון במהרה, והסברתי לו איך אפשר לעשות את זה בעוד תחומים. אני לא יודע איך חבר שלי יגיב אם הוא ידחוף אותו עכשיו להתחיל עסק משלו, אבל הוא מתחיל לפתח חשיבה של בן אדם עשיר בגיל צעיר. רוב האנשים לא מבינים דבר אחד פשוט. להיות בן אדם מצליח זה פשוט סוג של חשיבה. וכמה הנחיות נכונות של מה בדיוק צריך לעשות בשלבים הראשונים. אף אחד לא נולד עם זה פתאום. כולם מפתחים את זה, חלק בגיל צעיר, חלק בגיל מבוגר יותר, והרוב בכלל לא. מי מהאנשים אתה רוצה להיות? גם אני עבדתי פעם בשביל משכורת זעומה. איך פרצתי? פשוט מאוד. החלטתי יום אחד שאני הולך בחודש הבא לעשות ב-1,000 שקל יותר. והתחלתי לחפש דרכים לעשות עוד 1,000 שקל בחודש. אחרי חודשיים הצלחתי. לאחר מכן שמתי יעד חדש. עוד 1,000 שקל בחודש. אחר כך עוד ועוד ועוד. ואז התחלתי לקפוץ לא רק ב-1,000 שקל אלא ביותר. אני לא רוצה להגיד כאן את המספרים כדי לא להפחיד אף אחד ולא לקפוץ מדרגות קדימה סתם. אני רק רוצה להגיד שכל אחד יכול ללמוד את זה, גם אתה. אז אם אתה באמת רוצה לפתח חשיבה של אדם עשיר, אני מציע שתצפה בסדרת הסרטונים שהכנתי. כל מה שאתה צריך לעשות הוא להיכנס עכשיו לקישור שמצורף כאן לסרטון ולהשאיר שם את המייל שלך.